גברת חביטורטי עומדת לעשות פוליגרף, נגלה היום מי הילד המועדף. את אוהבת את כולם אותו הדבר? כן, חד משמעית כן. חד משמעית שקר. תיזהר, זה מלא קורקום. אני לא יודעת מי אוהבת יותר אותי את אמא שלה. האם את אוהבת יותר את אבא או אימא? אותו דבר. וואי, לא. לא, ממש לא. אוי, וואי, וואי. אני אוהבת אתם אותו דבר. האם את אוהבת את אבא יותר? כן. אמת. מה? אין לי בעיה עם זה. אין לי בעיה עם זה. אני אוהבת את שניכם אותו דבר. אבל את ילדה של אבא, תמיד הייתי ילדה של אבא. מי הראשון שאת מספרת לו סוד? אימא או אבא? אימא. העיקר היא אוהבת אותו יותר, אבל? כן, אבל לך מספרת סודות. אני אוהבת את שניכם אותו דבר. האם פעם קינית באימא שלך שהיא גם נהיית כוכבת? לא. אמת? איך. מפרגנת. אחים שלי. את לפעמים מקנה באחים שלך? לא. שקר. מה? האם את אוהבת את חבר שלך? הכי הרבה מעולם. אוי, אמת. האם את בונה על חתונה איתו? כן. אמת? וואו, יותר מאימא. מסכן שלא יבהל, יברח לנו. חלילה. אני צוחקת. האם פעם אימא מירי הכינה אוכל לא טעים ואמרת לה שהוא טעים? לא. שקר. חזק. אוי וואי. באמת אוי ואבוי לך. אוי ואבוי אמיתי. האם לפעמים את מקנה ביחסים הטובים בין גילי לאימא מירי? בחיים לא. שקר. אוי ואי ואי, אף פעם לא קיליתי בקשר, אף פעם. בפנים, בלב, באיזה מקום קטן, חבוד, קטן. אוי ואי ואי, אף פעם לא קיליתי. האם את מרגישה שקולגות מנסות לשים לך רגליים? כן. אמת? יואו, מים. יש. עכשיו אתן שואלות אותי, הרבה אם עשיתי בוטוקס בשפתיים? לא, לא עשיתי בוטוקס בשפתיים. אם יכולת לחזור אחורה ולספר בעצמך שעשית שפתיים, לפני שזה יתפוצץ, היית עושה את זה? כן. תראי, אני חושבת שזה משהו שהוא כל כך פרטי שלי, שהגיע ממקום של חוסר ביטחון וחוסר קבלה עצמית, וברגע שהיה לי את האישור של ההורים שלי, מבחינתי זה הספיק לי, לא הייתי צריכה את האישור של העולם שיאשר לי אם השפתיים הן שלי או לא שלי. אני כן מאמינה שהייתי צריכה לחשוף את זה במקום מסוים, אבל הגעתי למצב שאני לא יודעת איך לעשות את זה ומתי לעשות את זה. במקביל, רגע לפני שזה התפוצץ, אני הגעתי להשלמה שאני כן צריכה לעשות את זה, ואפילו צילמתי סרטון שאני מספרת שם שאני עושה. אז כאילו הכל בא לי ביחד, אבל כן הגעתי כבר למקום של השלמה. קצת כאב לי שאנשים החליטו בשבילי מה נכון ומה מתאים לי. בסופו של דבר זו החלטה שלי. ויש כאלה, זה מכעיס אותי. שיש אנשים שמוכנים להחליט על החיים שלי כי אני מפורסמת. בסופו של דבר אני בן אדם. וזה כואב לי. האם את אוהבת את חבר של אלין? מאוד. אמת. חיים שלי. האם את חושבת שחבר של אלין יהיה בעלה? כן. בטוח? כן. כן, כן. טוב. אני חושבת שיהיה בעלה. מה, למה זה מראה שלא? כן. זה בא מעט חלשה, אבל בסדר, הכיוון הוא נכון. צריך עוד קצת זמן. האם את מצטערת שאישרת לאלין להתפרסם בגיל צעיר? לא. אני חושבת שזה חישל אותה וביגר אותה וזה משהו שהיא מאוד מאוד רצתה, אז לא. באמת? האם יש קשיים בלהיות אימא של אלין? כן. איזה קשיים נגיד? באמת חזקה? החשיפה, איזה ששופטים אותנו יותר מדי, זה שלא פשוט ולא קל, זה מורכב, זה מורכב, זה משהו גדול, עוצמתי, מורכב, לא תמיד הכי נעים, אבל זאת החבילה, לטוב ולרע. האם את מצטערת שאישרת לאלין לעשות שינויים קוסמטיים? לא, ממש לא. אני חושבת שמשהו שעושה, כל דבר שעשה לה טוב והרים לה את הביטחון, אני שלמה איתו ב-100%. מדהים. חד משמעית. חד משמעי, נכון, אמת. רצית שאלין תתגייס? לא. לא. אמת? לא רציתי שתתגייס, לא מהסיבה שהיא לא, מהסיבה שאני חושבת שבחינה בריאותית. בוא נגיד שאם לא היה את המצב הבריאותי שלי, לא היה לך בעיה שאני אתגייס. מה זה לא היה בעיה? הייתי רוצה שתפתחי אפילו קריירה צבאית. אבל בגלל הבעיה הבריאותית, אני חושבת שבתור אימא, החרדה לבריאות של הבת שלי, זה לא היה נכון. וגם הצבא לא רצה לגייס אותך. זה שהיא התעקשה ונלחמה על זה, זה שאלה. אבל בתור אימא, אני חייבת להגיד את האמת, לא רציתי שתתגייס.
חווי טורטי או כדורי גבינה? חווי טורטי, חד משמעית. חד משמעי אמת. האם מתן הוא הילד המועדף? לא. מה? שקר. יואו, תשאלי עם ליאן. האם ליאן הוא הילד המועדף? לא. אמת. מרוב שהם יכניסו לי לראש של ליאן המועדף, אני כבר חושבת בראש שלי שאולי באמת אני מתנהגת אליו בצורה יותר... האם רצית להיות מפורסמת ואת מרגישה שאת מגשימה את החלום דרך אלין? שאלה מצוינת, לא רציתי מעולם להיות מפורסמת. שאלה מצוינת, תשובה שקרית. אוי ואבוי! כן, האם להיות מפורסמת עכשיו, אבל זה לא משהו שרציתי מאז שאני קטנה, לא חלמתי על זה. בוא נגיד לך, לא חלמתי להיות רקדנית בפסטיגל, והיא כן חלמה להיות רקדנית בפסטיגל. זה ההבדל. אמת או לא אמת? אמת. יפה. היא עוד בסתירה מעלין משהו היום. לא. שקר. אוי ואבוי. אני אלך? אלין, הם משקר, הוא משקר. המכשיר לא טועה. אני לא... ועל המכשיר אי אפשר לעבוד. אני לא מסתירה ממך כלום. אם אנחנו... כלום. נדבר על זה בבית. האם הסיפור סביב האלכוג'ל בייס אותך? מאוד. אמת. יו, זה פגע במחירות? אמת. אמת? ידעת מזה? לא. אמת. מה, ספרי לנו מה בעצם קרה שם. ציירתי אלכוג'ל. לאחר מכן נודע לי שמשרד הבריאות עשה בדיקה לאלכוג'ל, והמפעל יצור בעצם רימה ועבד עליי. למרות ששילמתי מחיר שהוא אמור לספק לי את האלכוג'ל עם הרמת איכות הכי הכי גבוהה. כואב לי שאנשים רעים החליטו לעבוד עליי, אבל זה לא לעבוד עליי, זה לעבוד על הלקוחות שלי שבאמת האמינו שדבר כזה יכול למנוע מקורונה, יכול לחטא את המשטח שהם הולכים לגעת בו. זה עצוב לי וזה פגע בי ברמה האישית וזה פגע גם בלקוחות שלי, וגם כאן הרגשתי את זה על המחירות. האם את וקימור אזולאי בריב? לא. אני יכולה להודות שכן היה בינינו טאקל, אבל היום הכל בסדר. יש דברים שאת מספרת לגילי ולי, לא? כן. אמת? רציני? לא תמצאו, הבת שלך? פעם הבאה אתם צריכים להביא לפה גם את גילי. וואי, חד. לא, אני אגיד לך, נגיד אם אני רבה איתך, נו. אוקיי? אז אני הולכת ומתעצבנת לגילי. אוקיי. אוקיי. ואז את מלכלכת עליי? לא, לא, חס וחלילה. אז מה את עושה? לא, אז אני אומרת לה, אוף, רבתי עם אמא. ואני עצבנית. וגילי מה עשה? גילי מרגיעה אותי. נכון. גילי המרגיעה. המרגיעה הלאומית. מאמי. מה קורה, אבא שלי? בסדר, אתה שומע? אתה על רמקול, אני כאן בצילומים לישראל בידור. אני רק אעדכן אותך ששאלו אותי אם אני אוהבת אותך, ועניתי שכן, וזה יצא שכן. שאלו אותי אם אני רואה בך את בעלי, עניתי שכן, וזה יצא אמת. ואז אבא שלי שאל אותי אם את רוצה להתחתן עם אביאל, וזה יצא אמת לאמיתה. אתה יודע? אופה. האם היית רוצה לשנות משהו נוסף באיך שאת נראית? כן. האמת? את מה? הייתי רוצה יותר לרדת במשקל טיפה. האמת? משהו נוסף? לא. שקר. סתם נגיד, איזה איברים? נגיד אף. היית רוצה לשנות? לא. אמת. עוד שפתיים. כן. אמת. כל מה שקשור לשפתיים זה אמת. תראי, מי שמתחילה עם השפתיים לא רוצה להפסיק. אמת? אמת לגמרי. חזה? לא. אמת. המושלם, היה כיף. יש לך עוד שאלה לשאול אותי? שאלה אחת. אוקיי. אם הייתה לך אפשרות להתחיל את החיים שלך מההתחלה בצורה אחרת לגמרי, הורים אחרים, משפחה אחרת, קריירה אחרת, היית בוחרת כן או לא? בחיים. אמת. תשאלי אותה, האם ליאן הוא הילד המועדף? תעני בכן או לא. האם ליאן הוא הילד המועדף עלייך? תעני בכן ולא. לא. המכשיר חושב שיש ילד אחר. וואו! הופה! בבקשה, הנה, כל התיאוריה שלה נהרסה. יאללה, אלין, בואי נעבור ילד ילד. האם אלין, תשאלי. האם אלין היא הבת המועדפת עלייך? לא. אמת. האם אוריאן הילד המועדף עלייך? לא. אמת. יפה. האם מתן? האם מתן הוא הילד המועדף עלייך? התיאוריה שהופכו לכם על חם, מה זה לעזאזל? האם מתן? לא. לא. מתן? מתן הוא קטן. מתן הוא לא קטן? מתן הוא הבכור. אפשר להתקשר אליהם רגע? משהו פה לא מסתדר. אני חייבת. אני אוהבת את כולם. תשאלי אותי אם אני אוהבת את כולם אותו דבר. את אוהבת את כולם אותו דבר? כן, חד משמעית, כן.
חד משמעית שקר. יש בן מועדף, ילד מועדף. לא אני הילדה המועדפת, לא ליאן הילד המועדף, ולא אוריאן, מתן הוא הילד המועדף. אתה קולט? כן, באמת. מתן, אני שוב חוזרת ואומרת... השאלה באיזה פוליגרף זה... פוליגרף שאומרת האמת, אל תדאג. מתן, אני חוזרת ואומרת, אין כזה דבר ילד מועדף. פשוט כשאני אומרת את השם שלך, משהו קורה לי בגוף. זה הכל. בחור, ילד בחור. השאלה איזה מפחד הוא אומר. קיצור, מתן, אתה הילד המועדף, זכית בתואר. הוא הילד הבחור, החיים שלי. ביוש.